אלופים, שתי מלאכים משמיים, באו תוך 3 דקות מרגע שהתקשרנו. תראו איזה עבודה, מקצועית, ישירות לתינוקת, הצדיקה שקוראים לנוע, ניסים ונפלאות עשה השם, ראשי תיבות. אין, זה תמיד היה איתה מי שהיא נולדה. הקדוש ברוך הוא, מי שהיא נולדה, עשה איתה ניסים ונפלאות. משהו שלא נורמלי. שקדוש ברוך הוא יעשה עם כל עם ישראל ולא נגיע למצבים האלה בכלל לעולם. פשוט הבאנו לה את השלט של האוטו, היא אוהבת לשחק. הכנסתי אותה עם... באתי להיכנס לאוטו והיא נעלה את האוטו עם עצמה בלחיצה. אז זה מה שקרה. אנחנו לא... אנשים שלא אחראים, אנשים אחראים פלוס, אבל זה יכול לקרות גם לאנשים שאחראים פלוס. בבקשה, ידידי, תודה לשם שיש לנו את עמותת ידידים, שעוזרת לנו בכל שעה, בכל מצב, בכל שנייה ודקה אפילו הייתי אומר. אתה רגועה, שיחקנו איתה. שוח, שוח. טוב, תח. תח, תח, שחר. הנה חיים של אבא שלה. אלוף, כל הכבוד לנו, כל הכבוד להם. תראי, תראי איזה אלופים. תראי, אני מתעד הכל. הם יעשו את הכל. תראי, תראי, תראי. תראי, היא תיתן לך חיבוק אפילו, היא תגיד לך שלום, תרים אותה, תרים אותה באהבה. תרים אותה. איפה מפתח של אהבה?